כן, טוב, אז אני עידן, הגיע אליי שליח היום, הביא לי את זה. אוי, בוא נראה מה יש בפנים. בעיקרון, חבילה כזאת של אותו. וזה בעצם שני קופסאות של כזה. ביחד עם זה הגיע איזשהו אתגר, להכין משהו מכל הדברים הנפלאים האלה. עכשיו יש פה נגיד קינוח לוטוס אישי וקלי קלות. לקחתי אותו כי הוא בעצם הראשון אז נבחרתי בעיקר לבזבז 30 ומשהו שקל. שתי גבינה לבנה. זה שמנת? לא, זה לא שמנת. גם אחד מהם בירוק ו... כי אחד מהם 5%. סוכר וניל. 100 גרם שוקולד מריר. לא, זה מה יש לו? מה קניתי? שמנת לבישול? שמנת מתוקה להקצפה. זה 150? זה 150? חצי כוס מיקס אגוזים או כל קישוט אחר שרוצים. רגע, נראה לי צריך לשטוף ידיים קודם, לא? יאללה, אחד. אני קוראת את זה. מציפוי קולים את האגוזים. קולים! מאחר וכתוב שזה לא חובה, אנחנו נדלג על קליית ה... טוב, אז יש את זה. וואי, זה מלא גבינה. טוב, נשאר קצת בדפנות. לא נורא, נכון? אנחנו פשוט כזה נסלח לי. מה, אחד שלם צריך לשים? 3 כפות כאילו בהיריון כאלה? טוב, מקציפים את זה? לא! אין לי איך להקציף את השמנת! למה לא קראתי את זה לפני? למה אני לא קוראת דברים לפני? מה אני אצליח להקציף את זה בעצמי? למה אני ישר מזלזלת? אני יכולה לעשות הכל, כל מה שאני רוצה לעשות אני יכולה לעשות. בכל מקרה כבר אנחנו חצי דרך בפנים ואין חזרה, אז יאללה, איך אני אקציף את כל זה? אנחנו לא חושבים מחשבות שליליות. וזה למקום הממורכז של הזבל. זה נקרא חשיבה מחוץ לקופסה. לא! זה נראה לי ייקח טיפה על מה. זה לא יקציף בחיים, מי מלא? אצלי דמץ קצת, מה קרה? רגע, הייתי צריכה להעמיס את השוקולד. זה משהו שנגיד היה צריך לעשות קודם, אני חושבת. אתם יודעים מה? הייתי צריכה לבחור אחד אחר. מה עוד מתחיל בזה? טוב, זהו זה. אנחנו עשינו את הבחירות שלנו, ואנחנו עם זה אנחנו נמשיך. אני אעמיס את השוקולד בינתיים. אני חושבת שזה... לא. מסתבר שיש אנשים שמבשלים בחיים האלה. מי ידע? רגע, זה עדיין עובד? זה אנחנו יכולים להיפטר. אתה לא מועיל יותר! איזה המצאה גאונית! איזה המצאה גאונית! לא, אז לא עושים את זה. עכשיו אני יודע. זה נראה לי בדיוק אותו הדבר כמו קודם, אבל זה התחמם כאילו את כדור הארץ הוא הציף. יכולתי להגיע לזה עם המזלג בעיקרון. זה גם נפל עכשיו. מה זה אומר שזה לא היה תפוס טוב? תערובת בין 3 קערות. אוקיי. יכול להיות שזה... בסדר, זה מתחיל. מציפים את השמנת שלא הוקצפה. כן, זה רשום. אבל הלכתי לקנות שמנת מתוקה להקצפה. מה? מסתבר שזה מה שקניתי. שחר! כן? תגידי לי רגע, לא מקציף לי השמנת. איזה סיוץ הקערות עבולות. זה כאילו לא תופס חלק ניכר מאוד. ויש לנו את זה, ויש לנו את זה, ויש לנו את זה שהוא מלא קצת פחות. לא הבנתי אבל את כל ה... נחמד, זה דווקא נראה כמו משהו שאימא שלי הייתה עושה. היה יותר סביר שהייתי שמה את זה בקערה של הפחות. לא, בוא, הנה, אני מצליחה. וואו! אני כל כך נכשלת בזה. וואו, זה הרבה פחות נוזלי ממה שציפיתי. טוב, מאחר והם לא אמרו כמה אני אמורה לשים במיקרוגל. אין שקית זילוף. כוסות. אנחנו נאלתר. אל סביבה יקרה שלי, רק שתדעי שאני כל הזמן שומרת לא לקחת שקיות מהסופר. זה נראה כמו ביצת עין. רק שזה ריח מאוד טוב. מערבבים את הכל הקערה שנייה, מחליט. מה? יש הבדל! שכבה ראשונה קרם שוקולד. זה קרם. עוד קרם! זאת שאלה. למה אין תמונות? נכנסים בניילון מצמד, מצננים שעתיים לפחות עד השעות. לא, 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 לא.
אשים אפילו שניים בתוך אחד. יאללה! לצנן או סם שיט. טוב, ועכשיו מחכים. זה ריח של בוגת גבינה בעיקרון. לא רע. לא היה כזה קשה.